לכם ערב טוב, שמחה שהצטרפתם אליי למהדורה המוקדמת. מיד נדבר על מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה נתניהו בנצרת, שם הוא מבטיח שמתחיל עידן חדש. נדבר גם על מה שאמר ראש העירייה עלי סלאם, שגם דיבר על הזכויות שצריכות להגיע לפלסטינים. נדבר גם על הקורונה, לצערנו הרב המגפה משתוללת למרות כמות המתחסנים. נדבר גם על הבחירות, על התקיפה של מחסני הנשק האיראנים במזרח סוריה. וגם, אם לא הספיקו לכם הבחירות בארץ, אולי מתחשק לכם לבחור את נשיא פורטוגל. עשרות אלפי ישראלים הם בעלי זכות הצבעה, ואנחנו נכיר לכם את המועמדים. מהדורה מוקדמת, מתחילים. פותחים ביום, אפשר לומר, דרמטי הזה. ראש ממשלה ישראלי מגיע לנצרת ומבקש ללכת יד ביד לעבר השקיעה. אני לא יודעת אם ראיתם חלק מזה, אז לפני שאנחנו נדבר עם האורחים החשובים שלנו, הלל ביטון רוזן, שלום לך, ואיתן זליגר, שלום גם לך. בואו נראה דברים שנאמרו היום בנצרת. אם יהודים וערבים יכולים לרקוד יחד ברחובות דובאי, הם יכולים לרקוד יחד גם כאן במדינת ישראל. עידן חדש מתחיל. עידן חדש מתחיל, הלל ביטון רוזן. איך אתה רואה את זה? יש פה הרבה מאוד אלמנטים, יש את האלמנט המהותי, יש פה את האלמנט הפוליטי. עם עידן חדש מתחיל עם ערבי ישראל, אני בספק, בואו לא נשכח. מרוצחים יהודים באשר הם כבר למעלה מ-100 שנה, לפני נתניהו וכנראה גם הרבה אחריו. אז היום באמת נתניהו במהלך פוליטי שיכול בסופו של דבר להיות אסון אלקטורלי, אם בסופו של יום הוא ילך והוא ייתן איזשהו סל הטבות לערביי ישראל על חשבון יהודים, זה לא יתבשר כמהלך כל כך נבון מבחינתו. אם בסופו של דבר הוא יצליח לרתום אותם מתוך איזושהי אהבת מרדכי, ובאמת להגיע ולהצביע בהמוניהם לראש הממשלה נתניהו ולרשימת הליכוד, בגלל שהם פתאום יגיעו לאיזושהי הכרה יוצאת דופן, שהוא הראש הממשלה הכי טוב שיכול להיות למדינת ישראל, כמו שרוב הציבור הישראלי עד כה הבין, אני בספק גדול. חשוב להגיד את הדברים כהווייתם. יכול מאוד להיות שיועציו הקרובים של נתניהו יעצו לו לשאת היום נאום ש... לרגעים מסוימים היה בעייתי מאוד. ראש ממשלת ישראל, נתניהו, קורא לסוג של דו-קיום עם הערבי הארץ. אבל אני מתלבטת למה אתה כל כך מזדעק. אתה אומר, הערבים הם אלה שרוצחים כבר 100 שנה לפני ואחרי, אבל בסופו של דבר, הוא בעצם רוצה לחזק את הגורמים המתונים בתוך החברה הערבית. אגב, לא סתם הוא מגיע לנצרת, ואתה רואה שגם התגובות של הקיצוניים בערבים הן תגובות מאוד קיצוניות דווקא כלפי ראש העיר שהכניס אותו פנימה. אני גדלתי למדינה וארץ שאותי לא חינכו שאני צריך לרקוד ברחוב עם ערבים יד ביד. זה מה שאותי חינכו, וככה אני מרגיש צורך להגיד ברמה האישית. אם ראש הממשלה רוצה שיהיה פה עכשיו דו-קיום ובבתי ספר ילמדו ערבים ויהודים ביחד, ושכונות והערים מתערבבו, כי זה מה שמשתמע ממה שהוא אומר, ואם זה לא רק איזשהו ספין פוליטי, אני מתנגד לכך. אבל אם בסופו של דבר אנחנו מדברים כאן איזשהו מהלך שאולי ייקח מהרשימה המשותפת סכום של 3-4 מנדטים, שככה הבנתי מהליכוד שמקווים להגיע לאזור 40 מנדטים, זה מוטל בספק. זה כן יקרה, חד משמעית, אבל זה יקרה אך ורק אם זה יגרע מציבור שנקרא ימין קשה, שהוא בסופו דבר לא יבחר בליכוד וימצא את עצמו אצל ימינה, ימצא את עצמו אצל סמוטריץ', אצל מפלגות אחרות שמתכננות לרוץ בקרוב, כי בסופו של דבר הם יבינו את מה שלא יהיה אפשר להסתיר, שהתמיכה של הציבור הערבי מגיעה לאחר שראש הממשלה באמת יבטיח להם סל של דברים, כמו שאלי סלאם ביקש היום להתרחב ולעשות התיישבות ערבית בצפון ולהרחיב אותה. אז אני רוצה לשמוע מה אתה אומר, אבל רגע נשמע מה שאלי סלאם אומר בעצמו, זה כמובן חלק קטן מתוך הנאום, הנה. אדוני ראש הממשלה, נמאס לנו. בקשה שלי אישית, של ראש עיריית נצרת, העיר הכי גדולה בחברה הערבית, ובשם כל אחד הגון ואוהב לחיות ואוהב שלום, בוא נתחיל בשלום עם הפלסטינאים.
אתה הוכחת שאתה יכול לעשות שלום. הראשון הוא אמר, בוא נעשה שלום עם הפלסטינאים. הוא אמר עוד לא מעט דברים, הוא אמר דברים נגד הרשימה המשותפת, נגד הדאגה, נגד הבחירה בנתניהו כמנהיג. אבל אני אדבר שנייה, לפני פוליטיקה שנייה אידיאולוגיה. אחד, הליכוד הוא הרשימה שתמיד האמינה בערבי ישראל. מנחם בגין, זיכרונו לברכה, הוא זה שביטל את המשטר הצבאי שהיה בכל שלטון מפאי. הוא זה שדאג לבטל את המשטר הצבאי שהוא היה שר בממשלה המשותפת, בממשלת האיחוד שם ב-67. זה דבר ראשון. דבר שני, מי שלא עוד אחורה לז'בוטינסקי, מי שלא שם לב, נתניהו, היה לו אמירות בעייתיות. המעשים שלו יגידו, הקיצוניים בערביי ישראל, היו אחד המעשים הכי גדולים לערביי ישראל. החלטה 922, החלטה היסטורית, למען שוויון כלכלי לערביי ישראל, יחסית להחלטות ממשלה, שתמיד אנחנו שומעים להחלטות ממשלה ומסתכלים על הביצוע שלה, גם רוב רובה של ההחלטה כבר בוצעה, למעלה מ-10 מיליארד שקלים כבר הועברו אליהם. אבל זה לא עזר לו כל כך, אגב, לגייס תמיכה. נכון, ברמה הערכית, זה העניין. אני מחזיר את כולנו למאמר שנתן אשל לפני שנתיים, גם במוסף, גם בעיתון הארץ וגם במקור ראשון, הוא דיבר על הברית הזאת שהליכוד חייב לחזור על הברית עם ערביי ישראל. אבל נדבר על פוליטיקה. תראו, נתניהו הגיע בבחירות האחרונות, גוש נתניהו, מה שנקרא, הכי הרבה ל-58. עם חפץ שלטון נתניהו, ועכשיו מדברים רק פוליטיקה, אין היום בחברה היהודית אנשים שלא היו בגוש נתניהו ומוכנים להצביע לגוש נתניהו עכשיו. אין מעבר כזה. יש אפשרות אחת להגיע ל-61 מבחינת נתניהו. האפשרות היחידה, שתי אפשרויות, היא אפשרות כפולה. אחד, להוריד את אחוזי ההצבעה בחברה הערבית שלא יצביעו לרשימה המשותפת, ואנחנו רואים בסקרים, מ-15, אנחנו לא יודעים אם הסקרים נכונים, לא נכונים, אנחנו יודעים רק להסתמך עליהם. מ-15 מנדטים הם כרגע נמצאים באזור ה-10. והדבר השני, לנסות להגיע למנדט וחצי בחברה הערבית. זו מטרה פוליטית. עכשיו, אני מזכיר לכולכם, הקודם שניסה לעשות מהלך חוצה מגזרים, זה היה אהוד ברק עם רשימת ישראל אחת, מי שזוכר אותו, ניסה לפנות גם לציבור הדתי-לאומי וגם לציבור החרדי. לצערו של אהוד ברק, כשהוא ניצח את הבחירות, צעקו לו אלפים בכיכר, עשרות אלפים בכיכר, רק לא שס, רק לא שס. זאת אומרת, הקהל לא הסכים, אני מאמין, ואני מקווה, בניגוד להלל, אני בטוח שהקהל הימני המרכזי יקבל את המהלך הזה בברכה, כי הקהל הימני הוא לא גזען, הוא פשוט נגד האויב. אם האויב, כל אויב הוא נגד האויב, הוא לא גזען נגד הערבים, וברית עם הערבים המתונים היא ברית חובה למי שרוצה לחיות במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אני רוצה לצרף לשיחה המעניינת הזאת את גלעד איימן, יועץ תקשורת, שלום לך. שלום, ערב טוב. אני לא יודעת אם שמעת את שני הדוברים לפניך, אבל האם אתה חושב שהמהלך הזה מבחינה פוליטית נכון מבחינת נתניהו? אני חושב שהמהלך הזה הוא מהלך נכון. אני לא בטוח שהמהלך הזה הוא מהלך נכון פוליטית מבחינת נתניהו. נתניהו למעשה מייצר לגיטימציה לחברה הערבית, וזה מהלך נכון לנו, מהלך נכון למדינה, אבל זה גם מהלך שאומר שבעצם מי שלא יהיה בן אדם שיתמודד מולו על רשות הממשלה, בעצם יהיה לו הרבה יותר קל לפנות למשותפת, לפנות לנבחרי הציבור הערבים. לא בטוח לצרף אותם לקואליציה, אבל העובדה שהם היו לא לגיטימיים עד עכשיו, השתנתה. כן. ולא בטוח שזה שחק לטובתו של נתניהו, צריך להוסיף לזה גם את העובדה שכבר ההיפרדות הזאת בין סמוטריץ' לבנט גם קצת מערערת את המחנה. יש פה מסה גדולה מאוד של אפשרויות דווקא לצד השני. כן, הרבה. נתניהו אמר עכשיו בנאום, אני כבר מ-2015 אמרתי שלא התכוונתי הערבים נוערים לקלפיות כנגד הערבים, אלא רציתי לדבר נגד הרשימה המשותפת, ואני התנצלתי, ואני מתנצל גם היום אם דבריי לא הובנו נכון, אבל עצם האמירה אז הייתה שבעצם, וגם במהלך כל ניסיונות הקמות הממשלה האחרונות, שלהקים ממשלה שנשענת על הרשימה המשותפת, זה דבר לא לגיטימי. עכשיו כשנתניהו עובד כל כך קשה כדי שתהיה לו איזושהי קואליציה, כנגד הקואליציה שמתגבשת למולו, זה באמת יכול להיות מסוכן, לא איתן? קודם כל,
זה אתגר, יהיה לו אתגר, אני צריך להבדיל. רק מי שגזען חושב שכל הערבים זה אותו דבר. רק מי שרואה את, את הלאום הזה, או כל מי שמוסלמי כאויב, הוא הגזען. לא, יש בקרב הרשימה המשותפת תומכי טרור מובהקים, רבים מהם, יועצו של ערפאת אחמד טיבי, הוא לא לגיטימי באף ממשלה, כי הוא היה יועץ לרוצח המונים בחברה בישראל. אין פה שאלה, לא צריך פה, הגזענים אומרים, אוקיי, עשית שלום עם הערבים, עכשיו כל חברי הרשימה המשותפת הם כשרים. זה גזעני. ולגבי האמירה של נתניהו, הערבים נוהרים לקלפיות, גם גלעד מכיר את זה מקמפיינים. אני לא מכיר קמפיין שמאל שלא צעקו ב-SMS'ים, החרדים מצביעים בהמוניהם, אני לא מכיר קמפיין שמאל, בהתנחלויות מצביעים כולם, אני לא מכיר קמפיינים ברור. כאלה. ברור. מה שנתניהו... לא רק טקסטים בוואטסאפ, מפות עם כתמים שחורים של ההתפשטות החרדית, כאילו חלילה זאת הייתה מגיחה. אין ספק, נתניהו אין בלעדיות על ההסתה במדינת ישראל, בואו נהיה אמיתיים, יש הרבה מאוד גורמים שמשתמשים בזה, אבל גם נתניהו עשה את זה. ולגבי אחמד טיבי, גם איתן יודע, גם אני יודע שאחמד טיבי ונתניהו יצרו הרבה מאוד חיבורים משותפים לאורך השנים, נכון? לא מעל, לא בשולחן הממשלה, אבל במסעים ומתנים. אז אם הוא כל כך גרוע, איך מדברים אותו? אם הוא כל כך גרוע, איך סוגרים איתו דברים? מה שקורה היום זה בעצם שהדלגיטימציה הזו, גם לאחמד טיבי, נגמרה. ובכל דבר, נתניהו יודע שמה שהוא עושה היום זה פותח את הדלת לגדעון סער, פותח את הדלת לגורמים אחרים, לדבר עם אנשים, להגיע איתם להסכמות, ו... מונע ממנו את היכולת למנוע את זה מהם באיזשהם הצהרות של תומכי טרור, כי בסופו כן. של דבר הוא נותן את הלגיטימציה גם לאחמד טיבי כן. בצורה הלל, אנחנו ראית את מה שאומר עלי סלאם, הוא באמת דיבר על כך שהוא לא, שהוא שמח שראש הממשלה מגיע והוא לא מזדהה עם הרשימה המשותפת, הוא לא סופר חלק מהם וכולי. הוא גם קומם עליו הרבה מאוד התנגדויות, וראינו הפגנות בחוץ ואפילו מעצרים. ומהצד השני, תתייחס לדבר הזה שהוא אמר כשאנחנו חתכנו. כמעט הדבר הראשון שהוא אמר זה, תעשה שלום עם הפלסטינים. אז זה מחזיר אותי למה שאמרתי לפני שעברת לאיתן. אם מישהו חושב שהשיתוף פעולה הזה יגיע בלי תמורה, תמורה כואבת לימין בישראל, הוא טועה. אבל למה זה כואב? אם זה בתחום האזרחי, בהיבטים האזרחיים, אולי זה נכון. שלום עם ערבי יהודה ושומרון, יש לו משמעות אחת, שזה הקמת מדינה ערבית בין הירדן לים. אם משהו באידיאולוגיה הימנית האמיתית השתנה, אני אשמח לדעת, אני לא מכיר שינוי כזה. ועבור כל אדם עם עיניים בראשו, ועם שכל ישר הוא מבין את הסכנה הקיומית של הקמת מדינה כזאת. אני לא חושב שנתניהו רוצה לחזור לימים של נאום בר אילן. אני משוחח עם מספר ליכודניקים מאוד מאוד בכירים, חלקם גם שרים, שאומרים שהייתה הפרזה היום. לדעתי מה שהוא עשה, הוא פשוט זרק איזשהו גפרור בסביבה דליקה, ורצה לראות אם הוא מצית אש. הוא תמיד יכול לחזור אחורה, יש לו עוד יותר מחודשיים כדי להגיד, חברים, סך הכל רציתי ככה, לא יודע מה, לחבר, לקרב, הם אזרחים לגיטימיים, או שמה הוא יראה שבאמת הקהל הליכודניקי מחבק אותו, מה שאני כרגע מטיל בספק, וימשיך בכיוון הזה. בסופו של יום, יש ממש כמה מאות מטרים מכאן, אנשים ששובתים רעב בגלל שאין בנייה ביהודה ושומרון, בגלל שמתייחסים אליהם כאזרחי סוג ד' ואולי אפילו ה' וו', ואני חושב שהם הקהל הרבה יותר גדול ויציב שנתניהו יכול לסמוך עליו לקראת הבחירות הבאות, מאשר ערביי ארץ ישראל, בין אם זה האזרחים או לא האזרחים שלנו. אתה אומר, אם הוא היה הולך לבית אל ומבטיח את התקציבים שהוא מבטיח בנצרת, זה היה מבחינתו קלף יותר חזק. אני כבר כמה חודשים אומר שהציונות הדתית היא תהיה אקס פקטור בבחירות הקרובות. יש כ6 חברי כנסת שהם מהציונות הדתית ברשימת הליכוד, שאני בטוח שהם יכולים לסייע לו הרבה יותר משריון כזה או אחר. איתן, עוד מילה על זה ונעבור לשאר העניינים הפוליטיים. תראו, זה בסוף קמפיין, אני מקבל פה את העניין של הלל, הוא ניסה להדליק מדורה, הוא ניסה להדליק מדורה בכיוון הנכון, הוא כרגע מנהל שוב הוא פעם. הוא לא הולך לשריין... אני לא יודע, אני האחרון שהתנגד לזה שערביי ישראל יהיו בכנסת ויהיו גם בממשלה, אני חושב שדבר ברוך, ואני חושב שרק ימנים יכולים לעשות את זה, כי רק ימנים עם כוח
כוח ועם ביטחון ועם יכולת עמידה על, על הערכים שהלל אמר, הם היחידים שיכולים להביא את הדבר הזה. ואתה רואה, אתה רואה מי שעוקב קצת אחרי, אחרי מה שקורה בחברה הערבית, יש שינוי במגמה הזאת. אנחנו לא יודעים אם זה יביא מנדטים, יכול להיות שהכל יתפייד באוויר, כמו הדתיים שמצביעים שמאלה ובסוף הם מתפיידים באוויר ביום לפני הבחירות, גם זה יכול לקרות. אני לא מטיל, אני לא חושב שזה בוודאות, אבל יש פה שינוי מגמה ויש פה שינוי שיח על הבחירות. במקום להגיד נתניהו עבריין, במקום להגיד נתניהו פושע, במקום להגיד זה, מתחילים להגיד נתניהו הוא המנהיג שיכול פה לחבר את חלקי העם. מה יגידו עליו עכשיו בשמאל? על ה... כשהיה שלום עם האמירויות, אז הם אמרו, אבל הם יקבלו מטוסים. כשעכשיו, אם הוא מושיט ידו לשלום לערבי ישראל. אז עכשיו הם אומרים שזה חלק מקמפיין פוליטי, והוא צבוע והכל. אפילו את הדבר הזה, הרי תארו לכם דוגמה הפוכה. בני גנץ היה הולך היום לנברק. בני גנץ של לפני הבחירות האלה. הרי השמאל היה דוקר לו את הנשמה, איך הוא מעיז להתפשר וללכת לחרדים ולמכור להם את העניין הזה. הרי שהוא בקמפיין הקודם, הוא אמר, קחו דף חלק, שחטו אותו באזור שלו והיה צריך לחזור אליו. אני חושב שזה הגדולה של הימין. אני בניגוד להלל, ואני מקווה שאני צודק, אני לא יודע, אין פה לדעת. בניגוד לזה, הימין מבין שמי שרוצה לשלוט במדינה צריך גם לשלוט ב-20% של המדינה, ומי שרוצה לשלוט ב-20% צריך לתת זכויות ל-20%. אוקיי, גלעד, לסיום, בוא נדבר רגע על, על מה שקורה בשמאל. בינתיים זה נראה שפירורי המפלגות לא מצליחות להתגבש לאיזושהי עוגה שאפשר להגיש לציבור. דווקא היום היה רמז לכך שני הפירורים הגדולים, שזה הפירור של הישראלים ושל מפלגת העבודה, נטולת הגיבנת או הנטל של אמיר פרץ, כן בדרך לחיבור, וזה בעצם אולי החיבור היחידי שיכול להיות. כל השאר הם אם זה יעלון, אם הוא נחשב שמאל, אני לא יודע, אם זה שלח, הם באמת חסרי השפעה. וזליחה כבר הודיע שהוא הולך על הנושא הכלכלי והוא הולך עליו לבד, ככה שבסופו של דבר אני מאמין שבמפלגת העבודה בישראלים זה בעצם אותה מפלגה, ניסנקורן, חודאי, כולם הגיעו מתוך מפלגת העבודה, התאחדו מרץ, תשמור על מקום כשמאל האידיאולוגי היחיד, יש עתיד, ילכו למרכז, וזליחה אולי ינסה ככה לזנב בכולם באמירות כלכליות וברקורד שלו כחשב כללי ומה שהוא עשה אז. האמת שיש לנו עוד כמה זמן עד הגשת הרשימות? חודש? שלושה שבועות. שלישי לפברואר. אז אוטוטו, נדמה לי שעד אז הכל יכול לקרות, כמו שכבר ראינו, ראיתי. אז עוד נחכה. גלעד איימן, תודה רבה. איתן זליגר, תודה גם לך. הלל, אני רוצה לדבר איתך על הקורונה. מה שנקרא, החיים עצמם. אנחנו למרות המבצע מרשים של התחסנות במדינת ישראל, הקורונה נותנת פייט. כן, אני חושב שבסופו של דבר את ההתחסנות המאוד גדולה ומרשימה, אנחנו נוכל לראות אותה בהיבטי תחלואה, רק כנראה בעוד כשבועיים שלושה, לאחר שבאמת יהיה איזשהו גל של אנשים שכבר קיבלו את המנה השנייה, והם אמורים להיות בעצם מחוסנים מנגיף הקורונה. זה גם מה שמקווים כעת במשרד הבריאות, שהדבר הזה במקביל לאותות שאולי הסגר הדי רופף שאנחנו נמצאים בו כעת, ייתנו לנו בשבועות הבאים. מדינת ישראל אתמול שברה שיא שלילי של נדבקים. גם היום אנחנו מעל 9,000 נדבקים ביממה שחלפה, עם אחוז גם מומתים. גם לצערנו 66 נפטרים בדיוק, ביום. שזה ממש נפטר אחד פחות מהשיא השלילי ששברנו אותו ב-11 לאוקטובר, אם אינני טועה. בסופו של דבר, לצערנו הרב, לפחות מה שקשור למספר הנפטרים, זה אמור לעלות בימים הבאים, זה נתון שהוא בהחלט מאוד כואב, ובסופו של דבר, כאילו, אנחנו צריכים להבין דבר אחד. כל מי שעכשיו יוצא לרחוב, רואה אנשים שלפעמים בלי מסכה, רואה פקקי תנועה, והדבר הזה של לא להישמע להוראות הסגר כי נמאס לנו, או כי מספיק כבר עם זה, זה עולה בהמון המון חיי אדם מדי יום למדינת ישראל. מספר הנפטרים כבר עומד היום על 3,770, אם אינני טועה, וזה צפוי ועוד ועוד לעלות, כי אם אנחנו רק ניקח את המספר הזה, 0.7% נפטרים מסך החולים, ותסתכלו שהיום יש כמעט 70,000 חולים פעילים במדינת ישראל, אתם לבד יכולים לעשות את החישוב בבית, זה מספר שהוא מבהיל ומבעית, ואנחנו צריכים לשמור על חיי אדם. נתון אחרון לסיום, הגיל הממוצע של הנפטרים מקורונה עומד על 78. לעומת, הגיל הממוצע של תמותה בישראל הוא 82.4.
זה המון. הארבע שנים הללו זה אומר שיש הרבה מאוד אנשים שמתים הרבה לפני הממוצע תמותה במדינת ישראל, וזה אומר שהקורונה פוגעת גם אנשים צעירים, יש מחלקות קורונה, ילדים שנפתחו כבר באזור המרכז, ואם אנחנו לא נתעשת ולא נבין את זה, אז חס ושלום עד אשר מדינת ישראל תהיה חסינה מקורונה ותגיע למספר של 60-70 אחוזים של התחסנות, אנחנו עלולים להגיע למצב שפשוט לא נצליח לצאת מסגר, והתחלואה והתמותה לא עלינו ימשיכו רק לגבות עוד ועוד חיי אדם. אלעד ביטון רוזן, תודה רבה שהיית איתנו. ועוד אחת מהשלכות של הקורונה זה גם עומס גדול מאוד בבתי החולים שמתקשים לתת מענה לחולים שהם גם לא חולי קורונה. איתנו נדב חן, מנכ"ל בית החולים לניאדו, שלום. שלום וערב טוב. אולי תגיד מה המצב אצלכם, גם מבחינת קורונה וגם בכלל מבחינת עומס בבית החולים. בגלל מבחינת הקורונה אנחנו פתחנו מחלקה שנייה, יש לנו כרגע כ-46 חולים בבית החולים, מתוכם יש כ-11 מונשמים, 14 קשה והשאר בינוני. הקצב המילוי של המחלקה הוא גבוה מאוד, עדיין לא הגענו לשיא של הגל השני, אך אנחנו מתמלאים הרבה יותר מהר מאשר הגל השני. אך גם רואים יותר צעירים שמגיעים אלינו, עם מחלה קשה, ובהבדל אולי מהגל הראשון, שבו בית החולים היו כל החולים, קלים, בינוניים וקשים, בגל הזה הקלים הרי נמשרים בבית, ומי שמגיע אלינו זה רק באמת חולים קשים, מי שכרגע בתוך המערכת הם חולים מאוד קשים, שדורשים הרבה מאוד צוות והרבה מאוד עבודה סביבם, כי הם באמת חולים מאוד מאוד קשים. רק גם אנחנו יודעים שאין בעצם תרופה לקורונה כשמגיעים לבית החולים, בעצם רק צריך לסייע לחולה, לשפר את המדדים שלו. אתם מרגישים שכבר יש לכם איזשהו תול, איזושהי תורת לחימה, איך לטפל בחולים? כן, ובדיוק כמו שאמרת, אין תרופה, מה התרופה זה היה הדבר הכי טוב שיכול לקרות, יש לנו כרגע את החיסון שכרגע אנחנו מחסנים בו את האוכלוסייה, מה שמגיע כרגע זה באמת להקל, לטפל בסימפטומים, לשמור עליהם, לגרום לכך שהגוף יוכל להילחם יותר טוב בנגיף, ולשמר את החולים שיוכלו להחזיק מעמד בכל התהליך הזה של המלחמה מול הנגיף, אבל אין כמובן תרופה, אבל אנחנו כן, למדנו מהגל הראשון, למדנו מהגל השני, אתה לומד גם מהבתי החולים האחרים בארץ, אתה לומד גם מבתי החולים האחרים בעולם, יש כל הזמן תקשורת, יש כל הזמן מחקרים שיוצאים, יש כל הזמן שיטות חדשות. כן. מנסים כמעט כל דבר כדי לתת טיפול טוב יותר ומיטבי יותר. אתם מנהלי בתי החולים יוצאים למאבק בשבוע הבא כנגד משרד האוצר, כשהדרישה שלכם היא מה? אנחנו 7 בתי חולים ציבוריים. ציבוריים זה הדסה, שערי צדק, לניאדו, מעייני הישועה, 3 בתי החולים בנצרת, שבשונים בתי החולים הממשלתיים ובשונים בתי החולים של כללית, אנחנו הרי מתנהלים באותו צורה, יש לנו אותו מחירון משרד הבריאות, יש לנו אותם חולים ואותם אזרחים ואותם תרופות ואותם אחיות ואותם רופאים. עד בסוף כל שנה, בתי החולים הממשלתיים מקבלים את הסיוע מהמדינה לסגור את הגרונות שלהם, אבל אנחנו, 7 בתי החולים שציינתי, לא מקבלים את הסיוע הזה. שולחים אותנו לבקש תרומות מהאזרחים, שולחים אותנו לעשות כל מיני דברים אחרים, אבל לא מסייעים לנו. והאפליה הזאת היא גורמת לכך שכן, יש לנו היום בעיה מבחינת, במיוחד אחרי שנת הקורונה, לגמור את החודש, לשלם לספקים שלנו, אותם ספקים שבאמת באו איתנו ועזרו לנו בתחום הקורונה, ולא רק בקורונה. ועכשיו מגיע הזמן שאני צריך לשלם להם, אני לא יכול לשלם להם. הם קורסים, ומהצד השני הם עוצרים לנו אספקות לבית החולים. אספקות של ציוד רפואי, אספקות של חלק מהתרופות, אספקות אפילו של כפפות. אני מניחה שלפני שהחלטתם שאתם פונים עם זה לציבור, ניסיתם לפתור את הבעיה מאחורי הקלעים. איזה תשובות קיבלתם? את צודקת 100%. זה דבר אחרון שאנחנו עושים כרגע. אנחנו נפגשנו עם משרד הבריאות, ונפגשנו עם משרד האוצר, עם החשב הכללי ועם אגף התקציבים, וגם עם שר האוצר עצמו, וגם עם שר הבריאות, וכולם היו מאוד מאוד אמפתיים, ונתמרו שאנחנו צודקים וימצאו פתרונות, והפתרונות יגיעו, אבל פתאום היה חסר סעיף תקציבי, ופתאום היה איזה ויכוח בין הפקיד הזה לפקיד הזה, פתאום חסר פה איזה חתימה, פתאום מחפשים פה איזה מבחן תמיכה. בסופו של דבר הגיע סוף השנה, והכספים הרבים שהבטיחו לנו, חלקם הגיעו, אבל חלקם הגדול גם לא. ואנחנו כרגע תקועים במצב, שאם לא נצליח לקבל את הכספים,
הרבה מעבר לקו האדום של אספקות. בשבוע הבא, ביום רביעי, אנחנו יורדים איתך לקו השחור, נאלץ לעצור פעילויות, נאלץ לעצור ניתוחים לא חיוניים. כן, אני בטוחה שאתם חשבתם הרבה לפני שעשיתם את זה, זה לא מוסיף לכל בית חולים לפרסטיג'ה שלו, אל מול הלקוחות, אל מול החולים, ואני מקווה שעד יום רביעי תצליחו להגיע לאיזשהן הסכמות, ובלי קשר... זה אין ברירה, אנחנו מאוד לא רוצים את זה. אבל לעמוד מול חולה שאין לך ציוד לתת לו, זה הכי גרוע שיכול להיות. כן. אני מבינה שבלי קשר, בתי החולים עוברים למתכונת חירום, בגלל העומס הזה של הקורונה. בלי שום קשר, הרי בבתי חולים בארץ אין הרי מיטות פנויות. בכל מטר מרובע של בית חולים יש מיטה, ועל כל מיטה יש חולה. ככה זה עובד, אין משהו אחר. אם אני היום צריך לתת מקום ל-50 חולי קורונה, זה אומר שאני סוגר מחלקות אחרות. זה אומר שאני סוגר פנימיות, סוגר טיפול נמרץ, סוגר, אני מכשיר חדר ניתוח לחולי קורונה, אני סוגר אותו. אני לוקח שני חדרים במחלקת ילדים לקורונה, אני סוגר חדרי ילדים. כלומר, אין לנו מקום ספציפי. זה אומר שאני פוגע בשאר השירותים שלי. אין ברירה. לנו, אנחנו כרגע מחזיקים 16,000 מיטות בכל הארץ, ואם זה מתמלא 1,000 מיטות או 1,200 מיטות בחולים קשים של קורונה, זה אומר ש-1,200 מיטות כאלה לא נותנים טיפול לחולים אחרים. וזה אין משחק. בגלל שאנחנו מורעבים כבר שנים רבות, חסר מיטות בבית החולים, חסר אחיות וחסר רופאים מתוך בתי החולים בארץ. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב, את זה אני אומרת לך, ונראה איך זה מתקדם. מנכ"ל בית החולים לניאדו נדב חן, תודה רבה לך. תודה רבה לך, להתראות. ובריאות טובה. אנחנו עכשיו לפרסומות ומיד חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו לארצות הברית, שבוע להשבעת ביידן, מצב חירום יוכרז בוושינגטון עד לאחר ההשבעה. מצטרף אלינו דני אילון, לשעבר שגריר ישראל בארצות הברית. שלום. שלום, שרה. אז קודם כל, כמי שבאמת מעורב גם עכשיו במה שקורה שם, עד כמה המצב עוד מדמם? כמה אנחנו שבוע אחרי הפריצה? אנחנו, כן, בערך שבוע, שבוע, כן, אני חושב שבדיוק שבוע, אני חושב שהמצב בסך הכל הוא מדמם, כמו שאת אומרת, אבל יותר מבחינה פסיכולוגית. מה שקרה זה דבר שבאמת לא קרה שם אף פעם, זה צריך לזכור, זאת מדינה שעברה כבר מלחמת אזרחים, והרבה מאוד אלימות, זה הפעם ראשונה שקרתה הסתערות כזאת. וכמובן שהם כרגע מתכוננים במיוחד ברמה בשטח האופרטיבית, וכמו שאני אומר, מבחינה פסיכולוגית, הדבר הזה הוא לדעתי גם ינוצל על ידי הדמוקרטים כדי להמשיך ולהאשים לא רק את טראמפ הזה, אלא את כל המפלגה הדמוקרטית, והם למעשה כבר בונים קייס לבחירות הבאות שהן בעוד שנתיים, כידוע בארצות הברית כל שנתיים יש בחירות, פעם בארבע שנים לנשיאות, אבל כל שנתיים זה לקונגרס ולשליש מהסנאט ומושלים, וככל שהם יעצימו את העניין הזה, גם בעזרת תקשורת אוהדת של הדמוקרטים, הם מקבעים ומנציחים את זה בדעת הקהל כאיום. כן, עכשיו דיברת על התקשורת האוהדת לדמוקרטים, אנחנו רואים צעדים חסרי תקדים גם מהצד הדמוקרטי. כלומר, היום רק סגירה של חשבון היוטיוב של טראמפ, אחרי שנסגרו חשבונות הטוויטר והפייסבוק שלו. אנחנו רואים תאגידים שמשאים את התרומות שלהם למפלגה הרפובליקנית. אז אני מתלבטת אם הדבר הזה לא יכול בסופו של דבר דווקא לחזק גם את טראמפ והתומכים שלו, וגם את הרפובליקנים שמרגישים שהדמוקרטים משתמשים בהרבה מאוד כוח, אולי כוח מתוחכם יותר מאלה שפרצו לגבעת הקפיטול, אבל עדיין הרבה מאוד כוח. שרה, זה הבחנה לדעתי מאוד מאוד מדויקת, מכיוון שאותם תאגידי ענק הם שנואים מאוד בחברה על ידי האזרח הקטן, ואפילו על ידי חברות בינוניות וקטנות, שמרגישות מנוצלות ולמעשה נמצאות תחת שליטה ושררה שרירותית של אותם תאגידים גדולים, מה שנקרא הביג טק, הביג טכנולוגי, כן, שזה החברות הידועות, גוגל, פייסבוק ועוד כמה. אבל בהחלט, והדמוקרטים, בסופו של דבר תמיד יש איזשהו איזון. אם הם ימשיכו ולנסות ולדרוס את טראמפ,
כולל הניסיון הזה של האימפיצ'מנט, בסופו של דבר זה של רק יחזק. של ההדחה הזו עכשיו. בדיוק, כי זה באמת נראה כבר, הייתי אומר, זה נראה כבר פשוט נקמנות לשמה. רגע, תסביר שנייה למי שלא לא מבין בדיוק מה, מה, מה ההליך הזה. אוקיי, אז למעשה זה יש פה שני הליכים. הליך אחד שבידיהם של הדמוקרטים זה בבית הנבחרים, לקרוא לאימפיצ'מנט שלו, להדחה. שם יש להם את הרוב, והם יכולים להגיע להדחה. אבל זה לא משמעותי, מכיוון שכדי להשלים את ההדחה, הסנאט צריך לאשר. בסנאט צריך שני שליש סנאטורים. זאת אומרת, כן. פה אין להם את השני שליש, הרפובליקנים לא יצטרכו, לכן זה יהיה יותר מהלך סמלי, מהלך, הייתי אומר, של תדמיתי, זה קצת לסובב את הסכין בסוף, ככה להשאיר טעם כזה. בהחלט מעניין טראמפ שאחרי ההשבעה של ביידן ואיך זה ייראה גם בבחירות הבאות. אני רק רוצה לשאול אותך לסיום, ראינו כבר התייחסויות בין השאר של שגריר ארצות הברית בישראל פרידמן לגבי כהונתו של ביידן. האם אתה חושש שביידן יביא איתו רוח שהיא, כמו שהתרגלנו לראות עם נשיאים קודמים של ארצות הברית, ככה שמה את ישראל במקום לא נוח? ביידן הוא יהיה דומה לנשיאים קודמו, מה שנקרא לנשיאים, הייתי אומר, אפשר להגיד, הרגילים, כן? מה זה אומר? זה אומר שהוא יחזור למדיניות של שתי מדינות ונגד התנחלויות. לגבי ירושלים, כמובן, הוא כבר לא יכול לעשות שום דבר, הוא לא יחזיר את העניין הזה, אבל הוא יהיה הרבה יותר ידידותי מאשר אובמה, למשל. כן. והשאלה הכי גדולה, האם בכלל יהיה לו זמן וקשב להתעסק בכלל נושא המזרח התיכון, כי יש לו כל כך הרבה דברים לפני זה. טוב, נקווה שלא יהיה לו מספיק זמן, לפי מה שאתה אומר, אבל נעקוב. דני אילון, לשעבר שגריר ישראל בארצות הברית, תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך ערב מצוין. אבל צריך להתכונן לעניין הזה, כן. כן, בהחלט. אנחנו כל כך עסוקים בבלגן שלנו, שנרים ראש עוד כמה חודשים. תודה, דני אילון. אנחנו לתקיפה במזרח סוריה, מחסני נשק איראני מופצצו, 40 איש נהרגו, מצטרף אלינו דוקטור אדי כהן, מזרחן, חוקר בכיר במרכז בגין סדאט, שלום. ערב טוב, שלום שלום. אנחנו כבר יודעים שגורמים אמריקנים אמרו שהתקיפה הזו התבצעה בסיוע מודיעיני שלהם. מה אפשר להגיד גם על המיקום וגם על התוצאות של התקיפה הזו? טוב, קודם כל מדובר באמת במתקפת חריגה, התקפה חריגה. תראה, בוא נגיד את האמת, חיל האוויר תוקף כמעט מדי שבוע, שבועיים בסוריה. האזור הזה הוא מוכר וידוע, זה אזור בין סוריה לעיראק, אזור דיר אל-זור, אזור בוקמל. המתקפה אתמול הייתה די חריגה, הדיווחים שעסקו במתקפת הזאת, דיברו על 15 מתקפות, עשרות טילים, ומספר הרוגים מגיע ל-100, ובהחלט מדובר בעליית מדרגה. כנראה, על פי הדיווחים, כן היה מידע מודיעיני שהאמריקאים מסרו, יש דיווחים אחרים, דיברו על מתקפת משותפת, כלומר, מזלטים של ארצות הברית ומטוסים של ישראל. אנחנו יודעים שישראל הרשמית כרגיל טאבו, אין שום אחריות בנושא, אבל בהחלט התקפה חריגה מאוד, וכמובן שלטון בשאר אל-אסד כרגיל לא מתעסקים למחרת בזה ולא מגיבים. כן, אנחנו מדברים על מתקן איראני במזרח סוריה. א', זה אומר רחוק, כלומר אנחנו לא מדברים על משהו שקרה בגבול שלנו, אבל אנחנו לא ראינו איזושהי תגובה איראנית, גם אם בשאר אל-אסד לא אומר שום דבר. היינו אולי מצפים לשמוע מהאיראני משהו. לא, אנחנו לא נשמע. תראי, האיראנים מכחישים בתוקף שהם נמצאים בסוריה, ובוודאי שהם מתעסקים בנשק או בתחמושת, הכחשה איראנית. הרי הם אומרים, אנחנו לא בסוריה, אז איך
איך יש הרוגים. רוב ההרוגים יכול להיות שהם מהמיליציות העיראקיות הפרו-איראניות, ולא מהחיילים מהאיראנים עצמם. לכן יש, האיראנים יכחישו. מדובר, האמת, הדיווחים דיברו על לא רק טילים, אלא סוג של חומר שיסייע לאיראן בתוכניתה הגרעינית. לכן הייתה חשיבות, וגם פגישת ראש המוסד עם המזכיר פומפאו עסקה בנושא הזה ממש לפני התקיפה. כן. לסיום אני רוצה לשאול אותך, עד כמה בעצם סוריה חייבת להישמע לאיראן? אם אנחנו רואים נגיד שאסד כן מבקש להתקרב למדינות ערביות קצת יותר מתונות, עד כמה הוא כבול לאיראן? אסד, בוא נגיד את האמת, הוא לא רוצה את הנוכחות האיראנית. הוא לא רוצה. סוריה משתנה גם דמוגרפית, גם אידיאולוגית. האיראנים שולטים בסוריה, וכמו שעשו בלבנון, הקימו את החיזבאללה, עכשיו בסוריה יש הרבה מיליציות פרו-איראניות, אבל הוא חייב לאיראנים. מי שילם לרוסים על כל ההתקפות האלה? הוא לא יכול לגרש אותם. בשאר אל-אסד, אני מניח שהוא מרוצה מההתקפות של צהל. לכן לא, זה לא מפריע לו. מעניין. טוב, נסתפק בזה, דוקטור אדי כהן, תודה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. אנחנו לעניינים הכלכליים, חברת דירוג האשראי פיץ' מאשרר את דירוג האשראי של ישראל, שיהיה A פלוס עם תחזית יציבה, זאת צריך להגיד, אחרי שנת קורונה, מצטרף אלינו ארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, שלום. כן, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, כן, אז... גם... כן, בבקשה. כן, גם משאירים את הדירוג כמו שהוא, גם משאירים את התחזית יציבה, פיץ' מצטרפת פה ל-S&P, למודיס, שגם הם השאירו את הדירוג שלנו ואת התחזית כמו שהיא. בסך הכל הצבעת אמון בכלכלת ישראל. צריך להגיד שמסתכלים על הכלכלה שלנו יחסית כמובן למדינות האחרות ולמה שקורה בעולם, זה לא מנותק מזה, זה לא מנותק מהקורונה, אבל היו כבר לא מעט מדינות שסבלו מהורדת דירוג, מהורדת תחזיות, ובסך הכל שלוש תוכניות הדירוג משאירות גם את הדירוג שלנו וגם את התחזית שלנו כמו כמו שהיה. זה בהחלט סימן טוב ומעודד. איך זה אני יחסית באופן אישי לא מופתע. איך זה יחסית למדינות אחרות? כמה מדינות כן חוו ירידה בדירוג האשראי בעקבות השנה החולפת? תראי, הרבה מאוד מדינות, קרוב לשליש מ-118 המדינות שפיץ' מדרגת, סבלו מהורדת דירוג או מהורדת תחזיות. גם חלק לא קטן מהמדינות שסוכניות אחרות מדרגות. בסך הכל זה קיים, אי אפשר להגיד שבגלל הקורונה לא מורידים דירוג ולא מורידים תחזיות, כמו שחלק מנסים להגיד, זה לא נכון. מורידים דירוג, מורידים תחזיות. בסך הכל אנחנו מדברים על זה כל הזמן, שרה, שהכלכלה שלנו חזקה, כלכלני פיץ' צופים צמיחה של 5.4% ב-2021, 4.5% ב-2022, בסך הכל הם צופים מספרים מאוד יפים, הם מדברים על העוצמות של הכלכלה שלנו, מדברים על החוזקה של היצוא, של ענף הטכנולוגיה כמובן, יחס חוב תוצר ש... הוא אמנם צמח משמעותית, עדיין יחסית לעולם הוא ברמות מאוד טובות, אנחנו מגייסים הון בריביות מאוד נמוכות, בסך הכל מסתכלים על כל הפרמטרים הכלכליים, והם אומרים שהכלכלה שלנו כן. יציבה, יש נתון אין תחזית להרה. יש נתון מעניין שאתה סיפרת לי, שכבר דובר עליו, אבל אני חושבת שזה מאוד ממחיש את היציבות הלאה, על אף הקורונה, וזה העובדה שבעצם ההכנסות ממיסים לא ירדו הרבה בשנה הזאת, נכון? ובעצם כל היצור בישראל נשאר פחות או יותר על כנו.
לגמרי, הכנסות ממסים ירדו באחוזים בודדים בלבד, שזה נתון מדהים. עכשיו תראי, בנק ישראל פרסם לפני מספר ימים נתונים עוד יותר מדהימים. בסגר הראשון 80% מהמשק עבד במונחי תל"ג, בסגר השני 88% מהמשק עבד, הסגר השני גם היה סגר ממש. מה זה אומר שבמונחי תל"ג 80% עבדו? במונחי תל"ג זה אומר אגב, זה לא מתאים גם להבטלה שצמחה. נכון. במונחי תל"ג זה אומר שאותן חברות שתורמות הכי הרבה לתוצר של מדינת ישראל ולצמיחה, המשיכו לעבוד. אז בעצם אם אני מפרשת את זה, למשל, אולמות אירועים הם לא נתח מאוד מאוד גדול מכל התל"ג הישראלי, לדוגמה, או לצורך העניין מסחר, כי גם המסחר מאוד מאוד נתח. בהחלט, גם אולמות אירועים, כל נושא התרבות, מסעדות, תיירות, תורמים לתל"ג פחות ומעסיקים הרבה יותר עובדים. הייתה פה מחשבה, כשמדברים על מה לסגור עכשיו, מה לסגור אחר כך, לדעתי פשוט לא הסבירו את זה מספיק, אבל סגרו את אותם ענפים שמצד אחד עתירי עובדים ולכן פוטנציאל ההדבקה שם גבוה, נתנו לאותם מפעלים, יצרניים, חברות הייטק וכל מי שתורם הרבה לתוצר לעבוד, בין אם זה מרחוק או במקום העבודה, כדי לשמור על התוצר, כן. לשמור על ההכנסות ממסים, שנוכל לתמוך אחר כך בחלט, באבטלה, בכל הדברים האלה, ושסוכנויות הדירוג בסופו של דבר יביעו אמון כן. בכלכלה, ואם הצמיחה תבוא כמו שצריך בשנה הזאת אחרי החיסונים, אז בכלל כן. הרווחנו אז גם מהחיסונים, הרווחנו 37. אז אתה אומר, הרווחנו במקרו, 37. ואנשים מרגישים את המיקרו, אולי היה צריך לעשות איזשהו תיווך של הדבר הזה, כדי שאנשים יבינו את התמונה היותר גדולה. יותר קל להתמודד עם זה. עושים את זה, שרה. אני חושב שעושים את זה, תומכים בעסקים הקטנים, תומכים במובטלים, תומכים באנשים שנמצאים בחל"ת. אבל כשכל פוליטיקאי חסר אחריות, סליחה שאני אומר את זה, הולך לחנות פלאפל שנסגרה או שנמצאת בחל"ת והיא סגורה כרגע, ומקים על זה רעש, כאילו זה כל הכלכלה וכל המדינה וכולם מתים והכל מתרסק, אז עם כל הכבוד, זה לא המצב, שרה. כן. צריך לעזור לחלשים, צריך לעזור לאלה שקורסים, ואת יודעת מה, גם עוזרים להם ועוזרים להם לא מעט, אולי צריך לעזור את יותר, אולי צריך לראות איך מצמצמים בחזרה את הפערים כן. אחרי שנצא מהמשבר, אבל אי אפשר להסתכל על כל עסק קטן שקורס ולבוא ולהגיד, תראו מה קרה, יש פה קורונה, צריך להבין את זה, עסקים כן. נסגרים בכל העולם, גם אצלנו. כן. רק החיסונים עכשיו, החיסכון שלהם זה 37 מיליארד שקלים. אלה הכספים הגדולים שאחר כך יחלחלו גם למטה, זה העיקר, כן. שרה. ארז צדוק, גם תודה רבה. גם האנשים זה העיקר, אני לא רוצה להישמע לא נכון. האנשים זה העיקר, צריך את הכלכלה כדי לעזור להם. ארז, תודה רבה. אנחנו עכשיו לפרסומות, מיד חוזרים. טוב, שנת קורונה, ובעוד אתם מתלבטים איך להעביר את הזמן בסגר, יש מי שהחליטו לתרום כליה, דווקא עכשיו, ב-2020 נרשם שיא חדש של תורמי כליה בישראל, ואיתנו הרבנית רחל הבר, יושבת ראש מתנת חיים, שלום לך. שלום וברכה. בואי תסתובבי לפה, ואני מבינה שהיום זה בדיוק 9 חודשים לפטירתו של בעלך הרב ישעיהו הבר. בדיוק 9 חודשים, הוא נפטר בערב ראש חודש אייר, אנחנו נמצאים בערב ראש חודש שבעת היום, בדיוק 9 חודשים. וואו, אז אני קודם באופן אישי, אני מניחה שממשיכה מסע, אבל זה קשה, עם רגל אחת. זה קשה, אבל זה היה לי מאוד מאוד ברור שזה מה שהוא רוצה. הוא לא השאיר צוואה כתובה, כי לא נפרדנו, כי זו הייתה כן, פטירה מאוד מאוד פתאומית, אבל ברור לי שזה מה שהוא רוצה שאני אמשיך. ומכיוון שילדנו את זה יחד, אז אני גם ממשיכה לגדל את מתנת חיים לבד, והוא עוזר לי משם. כן, מרגישה אותו? מאוד, מאוד מרגישה אותו, מרגישה את ה... תספרי. קודם כל, הוא צבע לי דרך מאוד מאוד ברורה, ואני המון פעמים שומעת את בת הקול שלו, אומר לי, מדריך אותי מה לעשות, ואני יודעת, לסך הכל, היינו יחד בכל התקופה הזאת, ובכל השנים האלה, וילדנו את זה יחד, אז אני יודעת הרבה דברים שהוא היה רוצה שאני אעשה, או שלא אעשה, מאוד ברורה לי הדרך.
וכשלא, אני פונה לקדוש ברוך הוא, מבקשת עזרה. כן. אז הנה את מצליחה, למרות השנה באמת כל כך קשה, ואנחנו רואים איזה רוח של נדיבות, פשוט לא רגילה. נכון. כמה השתלות היו השנה? שנת 2020 נגמרה עם 181 תרומות כליה. רק לסבר לכם את האוזן, בשנה שעברה עשינו, היו 135 השתלות, והשנה למרות העצירה של, של השתלות למשך 8 שבועות בתקופת הקורונה, בגל הראשון, היו בעשרה חודשים 181 השתלות, שזה שיא שלא היה כדוגמתו בעולם כולו. מכל העולם פוערים פיות. כן. אני מניחה שהם מגיעים אלייך כל מיני אנשים שמתלבטים, או שאומרים, אני החלטתי, אבל בואי תתני לי חיזוק. איך את עוזרת לאנשים להגיע להחלטה שזה הצעד הנכון בשבילם? אז קודם כל אנחנו לא משכנעים, אף פעם, אף פעם לא שכנענו אדם לתרום כליה, זו תרומה מדי גבוהה, מדי גדולה, אדם כפשוטו נכנס לחדר הניתוחים, נפרד מאיבר בגופו, ונותן אותה ככה בלא תמורה למי שאינו מכיר, אנחנו לא משכנעים. אני כן, אנחנו כן מדגישים את כל המידע, יש לנו תורמים לשעבר שמלווים תורמים אחרים, יש לנו אגף שלם של ליווי תורמים, אנחנו נותנים מענה מכל הבחינות, גם אם זה רפואי, אם זה הלכתי, אם זה אתי ורגשי. מעטפת שלמה שאנחנו משתדלים לספק לתורם הכליה. לא משכנעים, כן מנגישים מידע, כן עוטפים, כן מחבקים, וחבר מביא חבר, ואנחנו רואים פה דבר מדהים. זה, האמת היא שהחבר מביא חבר הזה, זה באמת מאוד מעניין. אני רואה שהרבה מאוד מהתורמים שייכים דווקא לציונות הדתית. יש לך הסבר לזה? כן. קודם כל, 90% מתורמי הכליה הם דתיים או חרדים, דתיים לאומיים, ציונות הדתית, כמו שאמרת, או חרדים. ההסבר הוא קודם כל החינוך. אנחנו, אני חושבת שזה סוג של חינוך שהציבור כן, גדל על פיו, על צד של נתינה, זה ערך עליון מאוד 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 גבוה, שהונגש לציבור הזה, ואנחנו חווינו את זה מאז שאנחנו הולדנו. ותמיד בעלי היה אומר, זה הרבה באשמתי, משום שאנחנו פעלנו באזור הבית שלנו, כלומר, במגזר שלנו. ולאט לאט התחלנו לפרוץ גם למגזרים נוספים. בשנה האחרונה, מעניין, הייתה עלייה, קפיצה מאוד גדולה גם בקרב הציבור שאינו דתי. אנחנו מנסים לפרוץ למגזר הזה גם, יש לנו אנשים משובחים מאוד מאוד בארץ שלנו, ואנחנו מנסים להנגיש את המידע לכולם. תספרי לי סיפור אחד שנתקלת בו באחרונה. אמרת לי שעכשיו הגעת מבית חולים שככה הולך איתה. עכשיו הגעתי מבית החולים היום. ביקרתי את עמיקם, שאחיו יגאל תרם לפני כ3 חודשים. עמיקם סיפר לי, אני לא אנקוב בשמו, שם המשפחה שלו, למרות שאני עוד, כי לא ביקשתי רשות פשוט. כן. שני אחים שתרמו בטווח של מספר חודשים, סיפר לי שכשבעלי נפטר באותו לילה, הוא החליט שהוא יוצא למסע הזה. וואו. כן. הוא הגיע לבית החולים, מיד לאחר, שעתיים שלוש לאחר התרומה, הוא צולם עם גיטרה, שהוא מנגן שירי הודיה על כך שהוא זכה לעשות כזו מצווה. כל סיפור מרגש, כל השתלה היא עולם ומלואו, זה אי אפשר לתאר את זה. מה אומרת אמא של עמיקם ויגאל? דיברתי עם אמא של עמיקם ויגאל, אמרתי לה אשרי יולדתם, והיא גאה, היא מאוד מאוד גאה ונתנה להם את ברכת הדרך, האימהות, כן. זה באמת מרגש מאוד מאוד. אני מאחלת לך קודם כל אריכות ימים ובריאות אמן. טובה, ושיהיה לך קל לעשות את המסע הזה, אמן. ושתצליחו. תודה אמן. רבה. אמן. תודה רבה לכם על העלאת המודעות והחשיפה. תודה, תודה. תודה רבה. אנחנו לממש קפיצה קטנה לחול, ואם חשבתם שיש לכם מספיק בחירות על הראש, תחשבו שוב, כי יש 30,000 ישראלים בארץ עם אזרחות פורטוגלית, והם יוכלו לבחור את הנשיא הבא של פורטוגל. שלום מעורך הדין איתי מור, נשיא עמותת מעבר לקשת פורטוגל. אלן, שלום, ערב טוב. אז היה מין טרנד כזה שאנשים מוציאים דרכונים פורטוגל. אגב, מי היו אותם אנשים שזכאים לדרכון? אז קצת מעבר לעניין של טרנד, יש פה הליך אזרחי אמיתי של אנשים שעוברים תהליך והופכים לאזרחים של מדינה ויוצרים קשר עם המדינה. מדובר על כל מי שיכול והצליח להוכיח את הקשר והזיקה לגירוש ספרד ופורטוגל.
וכיום יש כבר 30,000 ישראלים ויהודים בעולם שמוגדרים כבר כאזרחים פורטוגלים ובעלי זכות הצבעה. יפה, אז אתה אומר שיש אוטוטו בחירות בפורטוגל, באמת אני ממש התלבטתי במי לבחור, ונראה לי שאני אעשה את זה בפורטוגל, בוא תספר לנו קצת מה, מי נגד מי, שלפחות נדע. אז קודם כל אנחנו מדברים כרגע על הבחירות לנשיאות, הבחירות לממשלה התרחשו בשנה שעברה, הנשיא בפורטוגל, בדומה מאוד לישראל, דמות בעיקר ייצוגית, אבל יש לה סמכויות אופרטיביות, למשל בפסילה של חוקים, כל חוק חדש שעובר, הנשיא יכול לפסול אותו, יש לו זכות וטו על חוקים. דמות מאוד מרכזית ביציבות הממשלה, בגלל שיש לו גם את הסמכות לפזר את הממשלה, וככה יצא שתפקיד יחסית ייצוגי במדינה הפך להיות מאוד מאוד משפיע. בטח ובטח שהנשיא בארבע שנים האחרונות, בוא נגיד שהוא דמות ש... לא בהכרח תמיד הולכת עין בעין עם הממשל הנוכחי, וככל שזה נוגע לנו ישראל, זה דווקא לא רע לנו בישראל. אוקיי, אז חברים, מי שיש לו דרכון פורטוגלי, תתעניינו שם מי נגד מי, ונגיד לך תודה רבה, איתי מור. תודה שהיית איתנו. תודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם המשך צפייה מענה להתראות.